שלום, אני סיגל, אני מורה באיל מקיאז'. אני מתמחה בעיקר באיפור ביוטי, שזה אומר הרבה קלות, אירועים, הפקות וטלוויזיה. ניתן לראות עבודות שלי בערוץ 24, ערוץ המוזיקה, מצעד עם בקי. אנחנו נדבר היום על איפור מעושן. כשאומרים איפור מעושן, בדרך כלל מתכוונים לאיפור שעוטף את העין. שלב ראשון, אנחנו מניחים פודרה מתחת לעיניים על מנת למנוע לכלוכים על הבסיס. מהות האיפור המעושן הוא בעצם יופי הטשטושים, שלמות הטשטושים, דירוג ומעברים של צבע. שלב שני, אנחנו מניחים צבע בהיר בשקע העין על מנת ליצור דירוגים יפים של מעברי צבע. שלב שלישי, אנחנו נניח צבע רווי על גלגל העין, מהאמצע לצדדים, ונעלה משקע העין למעלה לצללית הראשונה שהנחנו. לאחר מכן ניתן להפוך את האיפור לזוהר יותר, לחגיגי יותר, ולכן נעבוד עם צלליות קרמיות בעצם הגבה, עם צלליות אבקה מעל על מנת לקבע, וצללית אבקה מעל הגלגל, במרכז העין. האיפור המעושן הוא מאוד מאוד פופולרי, אנחנו רואים אותו גם על השטיח האדום, גם בעולם האופנה וגם באיפורי הביוטי. איפור מעושן מקורו הוא מחדרי האופיום בשנות ה-20, שם הוא נולד בעצם, ובדרך כלל הוא מגיע בצבעים כהים עד בינוניים, עזים מאוד. אנחנו יכולים להמשיך עם עפרונות עיניים כהים, עם תיחום קו ריסים תחתון של העין, והמון המון מאסקרה. מומלץ מאוד הדבקת ריסים. בהצלחה. רוצה להגשים חלום? מלא את הפרטים, ובואי לפגישת ייעוץ באיל מקיאז'.